אז תיקון 100 לחוק מיסוי מקרקעין הולך לתקן מספר סוגיות מיסויות מאוד מאוד חשובות. הנושא של שיעור מס ליניארי מוטב קורה הרבה פעמים שאנחנו לא זכאים לפטור במחירת הדירה שלנו, אבל מה כן? יש לנו, כולנו יודעים, כבר מ-2013, שיעור מס ליניארי מוטב שמקטין משמעותית את מס השבח שלנו בגין מחירת דירות שאנחנו מחזיקים בהם מימים ימימה. זאת אומרת שעד 2014, הראשון לראשון 14, אנחנו נוכל למכור את הדירה בפטור ממס שבח, ועל שבח שנצבר, שבח ריאלי שנצבר בתקופה שמראשון לראשון 14 ועד ליום המכירה, נשלם רק 25% מס שבח. המחוקק, בדברי הסבר לתיקון החוק, בעצם אומר שההטבה הזו מנוצלת לרעה, ולמה? כי אין שום הגבלה לגבי אופי הזכות כפי שהיא הייתה החל מהמועד שקדם לתיקון לחוק. זאת אומרת, גם מוכר שהחזיק בקרקע, בקרקע לחלוטין, שלא זכית, הרי אנחנו יודעים, מחירי הקרקע לא זכית להטבות מס שבח, החזיק בקרקע ורק רגע לפני מחירת הדירה, מחירת הקרקע בנה לדירת מגורים על מנת להיות זכאי לחישוב הליניארי המוטב, הוא יוצא נזכר, וזה לא הייתה כוונת המחוקק. אז התיקון לחוק הוא כך, שמי שימכור דירת מגורים שהייתה קרקע לפני כן, יהיה זכאי לשיעור ליניארי מוטב, ובלבד שהוא הוציא היתר בנייה לדירה עד לתום שנת 2026. זאת אומרת שכל מי שיש בידו קרקע ריקה ומתכוון לבנות ולנצל את שיעור מס הליניארי מוטב, שאני מזכירה עד הראשון לראשון 14 זה 0% מס, ומהראשון לראשון 14 25%, נדרש לרוץ ולהתחיל לפעול להוצאת יותר בנייה, כי כמו שאנחנו יודעים במדינת ישראל, שנתיים וקצת זה לא מספיק זמן להוציא יותר בנייה, אז באמת יש לפעול מהר על מנת להיות זכאים להטבה.